אם הם שומעים למעלה, שומעים. בוקר טוב, אני פרופסור מקורי, דיקן הפקולטה לרפואה. ברוכים הבאים ליום הפתוח שלנו. נוהל שאנחנו הנהגנו לפני שנתיים. קצת אספר לכם על מה שקורה כאן, ואחר כך אנחנו נהיה פתוחים לשאלות שרלוונטיות לנושא. על הבמה יושבים הפרופסור אילן המל, שהוא פרופסור בחוג לפתולוגיה שלנו, והוא מתעסק בעיקר בהליכי הקבלה לתוכנית לבעלי תואר ראשון, מה שאנחנו קוראים תוכנית ארבע שנתית, אבל היא תוכנית לבעלי תואר ראשון לפחות. פרופסור אמוס פיין, מהחוג לביולוגיה תאית התפתחותית, הוא עוסק יותר בבקרת ההוראה של התוכנית השש שנתית, מה שאנחנו קוראים הרגילה. תוכלו לשאול אותו שאלות רלוונטיות. בשורה הראשונה יושב פרופסור גידי פרט ממחלקת הילדים, מנהל מחלקה לטיפול נמרץ ילדים בבית חולים שיבא, מרכז רפואי שיבא. הוא ראש התוכנית לבעלי תואר ראשון, התוכנית הארבע שנתית. בוודאי יתייחסו בהמשך, קצת יספרו לתוכניות וידברו עליהן באופן ספציפי. מי כאן מהנוכחים מעוניין, כלומר הם בעלי תואר ראשון ורוצים לפחות תואר ראשון ורוצים להתקבל או להירשם בתוכנית הארבע שנתית, תרים ידו בבקשה. לא, אז ממש מודדים. אוקיי. מי כאן מעוניין בתוכנית השש שנתית, תרים ידו. או, בסדר. טוב, אז אנחנו עכשיו בפרופורציות. אוקיי, התוכנית ארבע שנתית גם פרסמנו שזה ב-11, אז יכול להיות שנבקש ב-11 מהחברים לשש שנתית שיפנו את מקום, ואז אנחנו נבקש מהחברים לארבע שנתית להתקרב הנה ולהתרכז פה, יוכלו לשמוע, יכול להיות שהם לפי ההוראות באינטרנט יגיעו ב-11. ובכן, מה שאני רוצה לבוא ולומר לכם זה כמה מילים על מה שאנחנו קוראים חינוך רפואי, להיות רופא. ההחלטה שאתם עומדים לפניה היא החלטה לא פשוטה. להיות רופא זה לא בחירת מקצוע בלבד, זה בעיקר בחירה על דרך חיים. הבחירה זה לא פשוטה. זו אולי אחת הסיבות שאנחנו החלטנו לפני מספר שנים להגביל את גיל הכניסה ל-20, כי אנחנו מאמינים שלקבל החלטה כזו, שהיא החלטה מאוד ייחודית, אין מקצוע אחר שאנחנו חושבים, נעשה שוב עם הרמקול הזה. שומעים אותי עכשיו? אוקיי. אין מקצוע אחר בעולם האקדמי. עולם האקדמי זה עולם האוניברסיטה, עולם האוניברסיטאי, שבו ההחלטה היא כל כך קריטית. משום שאם תחשבו על מקצוע כמו עריכת דין, אז עורך דין במקרה הכי גרוע יכול להחליט, אם הוא לא מרוצה, הוא עוזב את מקצועו, את תפקידו, ועובר להיות יועץ משפטי של איזה חברה, תפקיד ניהולי כזה או אחר, בוודאי אם זה כלכלן, אם זה מקצוע אחר. פה אנחנו מדברים על מקצוע שבבסיסו הוא מקצוע שקובע אורח חיים, דרך חיים, והקרבה לא מבוטלת. כי מדובר במקצוע קשה, במקצוע שמחייב תעצומות גם נפשיות וגם פיזיות, מקצוע לא מתגמל, בוודאי לא בשנים הראשונות, בהרבה שנים ראשונות, ומקצוע שכל כולו למעשה מתבסס על שני אלמנטים, שזה בסיס הידע וכמובן העזרה לזולת. ההחלטה היא לא החלטה פשוטה, וזה למעשה משהו שאנחנו מבקשים מכם לעשות ביד רועדת, במצח נחושה, ומתוך הרבה מאוד, הייתי אומר, אמביציה, כאשר אתם ממלאים את טפסי הקבלה או טפסי הרשמה. גם תהליך הקבלה שלנו נותן חלק או משקל לא מבוטל לחלק האישיותי של המתקבל. משום שהיום חינוך רפואי למעשה נשען על שלוש רגליים. הרגל האחת זה בסיס הידע. זה מסד נתונים, זה למעשה לימוד בלתי פוסק, אגב, לכל החיים, לאורך כל החיים המקצועיים. בוודאי בתקופת הלימודים, בסיס ידע, בהתחלה במקצועות בסיסיים, כמו מקצועות כמו כימיה, ביוכימיה, אנטומיה, פיזיולוגיה, ובהמשך במקצועות הקליניים, רפואה פנימית, רפואת נשים, רפואה כירורגית, וכו' וכו'. הרגל השנייה שהחינוך הרפואי מתבסס עליה, זה למעשה המיומנויות. זה אולי המקצוע היחידי, אם תחשבו עוד פעם, בעולם האקדמי,
שבו אנחנו מלמדים מיומנות, איך לראיין חולה, איך לקבל אינפורמציה מחולה, איך לבדוק חולה, איך לפענח תרשימי EKG, איך לפענח תצלומי רנטגן, איך לפענח תפקודי ריאה, איך לפענח תפקודי כליות, וכולי וכולי, שזה חלק שהוא מיומנות שצריכים לרכוש אותה. זה לא רק לדעת את בסיס הנתונים, שזה החלק הראשוני, אלא זה גם לדעת לנתח אותם, זה גם לדעת לעשות אינטגרציה שלהם, זה גם לדעת להפעיל. חוש המישוש, סטטוסקופ, חוש השמיעה בסטטוסקופ, חוש המישוש, אנחנו בודקים בטן של חולה, וכולי וכולי. אז החלק השני, זה מה שאנחנו קוראים המיומנויות הקליניות, הקליניקל סקילס. החלק השלישי, שהוא לא פחות חשוב, אנחנו, אלה שלוש רגליים מאוד מאוד בסיסיות ומוצקות, זה הנושא של התנהגות וערכים. אנחנו מראש מחפשים את אלה שמגיעים עם מטען, כבר מהבית, מהילדות, מהבית, מהסביבה, עם מטען שאנחנו חושבים שהוא מטען שיוכל להיות מטען מקבל, רצפטיבי, למה שאנחנו חושבים רופא טוב צריך להיות מבחינת קודים האתיים שלו, הערכים שלו, הקודים ההתנהגותיים שלו בנושא של הקשבה לזולות, לזולת, אמפתיה, סיוע לזולת וכל מה שקשור ברופא טוב. אז בסך הכל אנחנו מדברים על קביעה מאוד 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 מהותית שבחירה באורח חיים. וכל אחד מכם שחשב שמדובר בעוד איזשהו מקצוע לקריירה, כדאי שלא יירשם. כי גם הוא יתקבל, הוא לא ייהנה מהמקצוע. הוא לא ייהנה מהמקצוע כי הוא מהר מאוד יגלה. לא בהתחלה, אחרי שיתמור 7 שנות לימוד, ועוד אולי 3-4 שנות התמחות, הוא יגלה שזה לא שם. שהוא לא שם כי הוא מחפש אולי להיות ביזנסמן, הוא מחפש אולי להיות איש מנהל, או מחפש להיות אפילו לעשות קריירה כספית. דבר שהמקצוע הזה בוודאי לא מבטיח בשנים הראשונות שלו. ולכן אני חוזר ואומר, ההחלטה צריכה להיות החלטה שאנחנו בוחרים באורח חיים ובדרך חיים, ורק לאחר שהיינו משוכנעים שזה למעשה מה שאנחנו רוצים, אז אפשר לבוא ולהתחיל בתהליך. ובכן, כמה מילים על התהליך ועל הלימודים. אני מדבר כרגע על התוכנית השש-שנתית, הארבע-שנתית, נשאיר לחלק השני של הישיבה ב-11, שפרופסור פרט יפרט יותר. התהליך הקבלה למעשה מתבסס על שניים או שלושה שלבים. השלב הראשון זה השלב שהנתונים שאתם מביאים איתכם, ואלה נתונים כתובים, אין הרבה אפשרות לשנות אותם, זה ציוני הבגרות, ציוני הפסיכומטרי. אלה נתונים כתובים, מעולם לא שמנו איזשהו סף כניסה. יש סף כניסה אחת שהוא פשוט נתון סטטיסטי, אנחנו לא רוצים שאנשים יוציאו, ישקיעו גם אנרגיה נפשית וגם כספית בכדי להירשם, ולכן אנחנו אמרנו לא להירשם אם יש לך פחות מ-700 פסיכומטרי, כי הסיכויים הם אפסיים וחבל על הזמן. וזו הסיבה שרשמנו את זה, אבל בסך הכל אין לנו רף כניסה. אנחנו בוחרים את הטובים מבין הנרשמים. יש לנו כל שנה על 120 מקומות כ-1400 נרשמים. זה יכול להיות פלוס מינוס 50 אין על 50 לשם. זאת אומרת, אנחנו מדברים על קליטה של כ-8-9% מהנרשמים, בין 8-10%, ללא ספק אחוז קליטה קטן ביותר, אבל אין לנו אפשרות לקלוט יותר, משום שאנחנו, יש לנו שורה של נתונים מגבילים שלא ניתן להגדיל את הכיתה, בעיקר שמדובר בהורה ליד מיטת חולה. לא יכולים להיות 20 סטודנטים על מיטת תינוק אחת, שלמשל עושים את הסבב בפדיאטריה, ברפואת ילדים. אנחנו גם חושבים שהלימוד האישי הוא חלק קריטי מהאיכויות הניתנות, ולכן אנחנו מוגבלים, וגם 120 זה מספר גדול מאוד, כעד לפני 4-5 שנים היינו 80. והוספנו גם את הכיתה הארבע-שנתית, שזה עוד 60 סטודנטים, זאת אומרת שמ-80-90 סטודנטים, אנחנו היום 180, כלומר זה בית הספר היחידי בארץ, שבא, לא בעשור האחרון, אלא בחמש שנים האחרונות, הכפיל את מספר הלומדים שלו. יש לנו כפול מספר לומדי רפואה, תלמידי רפואה, בהשוואה למה שקרה לפני 6-7-8 שנים. וזאת תרומה גדולה מאוד שאנחנו עשינו, משום שהמדינה, משרד הבריאות, המועצה להשכלה גבוהה, ביקשה שנגדיל את מספר הבוגרים לאור חוסר צפוי של רופאים בעוד 5-7 שנים. ולכן אנחנו הראשונים שעשינו את המהלך הזה, הגדלנו את הכיתה השש-שנתית, פתחנו את המסלול לבעלי תואר ראשון, זאת אומרת, אנחנו עשינו, למעשה הכפלנו את מספר הסטודנטים ויצאנו לכיוון הזה. אז אני חוזר חזרה לתוכנית השש-שנתית, התוכנית הרגילה. כמו שאמרתי, השלב הראשון זה הנתונים הקוגניטיביים, זה בגרות ופסיכומטרי. מתוך זה נבחרת הקבוצה המובילה, שעוברת לשלב השני, שהוא השלב האישיותי, שזו בחינה שהיא בחינה שאנחנו בנינו אותה לפני כ-7 שנים. היום בחינה שפורסמה בעיתונות העולמית ומכל העולם באים ללמוד אותה ולאמץ אותה. זו בחינה שעוסקת בנתונים האישיותיים, התנהגותיים, שאנחנו מצפים ומקווים שהמתחבלים אלינו
יישאו כבר בפתיחת התהליך, מתוך הנחה והבנה שאפשר יהיה לעדן וללטש את זה ולבנות את הדמות הרצויה, סך התנהגויות רצויות של הרופא העתידי. הבחינה הזו נקראת מור, הבחינה הזו היא בחינה אישיותית, יש בה הרבה מאוד אלמנטים של עבודה בקבוצות קטנות, רעיונות אישיים, מצבים של סימולציות שאתם מתמודדים מול שחקן שמדמה מצב. כל זו בחינה שנמשכת כ-5 שעות, נערכת במרכז לסימולציות רפואיות, במרכז רפואי אישי בתל השומר, אבל זה, כמו שאמרתי, השלב השני, לאחר שנבחרו המובילים בפרק הראשון, שזה הפרק של הבגרות הפסיכומטרי. התהליך כולו מתחיל למעשה כבר בסביבות אפריל, מאי, שאנחנו מקבלים את הנתונים שלכם. הקבוצה הנבחרת הזו, נבחרת במובן של אלה שעוברים את הסף, מוזמנים לשלב השני, שהוא נערך אי שם בסביבות יולי, ובסביבות ספטמבר אנחנו, זה השלב השלישי, שוועדה מרכזת הנתונים, הנתונים אגב כולם אנונימיים לחלוטין, אנונימיים לחלוטין, אנחנו לא מכירים אף מועמד בשמו, אנחנו, ונעשה גם מחוץ לפקולטה, הכל אנונימי, כל הנתונים מרוכזים, בשלב השלישי עוברים על זה צוות של אנשי מחשב וסטטיסטיקאים, בודקים אם אין איזה שהן טעויות, אין איזה שהן חריגות, וזה עובר לוועדת הקבלה שמאשרת סופית את 120 המתקבלים. כמו שאמרתי, מתקבלים 120, שזה משהו כמו 9-10% מהמועמדים. כך שלקראת ספטמבר מתקבלת התשובה, ואז אתם מתבקשים להודיע וכמובן להודיע, להתחייב שאתם מגיעים אלינו, כי יש כאלה שירשמו למקומות אחרים, ואנחנו כמובן ברגע שמישהו מבטל את הרשמתו, מתפנה המקום, ואז זה שבא אחריו מתקבל במקומו וכך הלאה וכך הלאה, עד שאנחנו מאיישים את 120 המקומות. לא מתקבל אפילו אחד יותר, אלא זה 120, וזה נכון לגבי התוכנית השש-שנתית והארבע-שנתית, זה 60, אותו דבר, סגור הרמטית. זה לגבי תהליך הקבלה. תוכנית הלימודים, ידבר עליה אחר כך פרופסור פיין, אני לא אכנס אליה, היא גם בנויה משלושה חלקים כמו כל דבר בצבא. בכל אופן, 3 שנים פרה-קליניות, 3 שנים קליניות, ושנה אחרונה שנת סטאז', בסך הכל 7 שנים, שרק בסוף השנה השביעית, אם מילאת את כל חובותיך, דהיינו, 3 חובות, האחת, עמידה בבחינות הגמר ותוכנית הלימודים, 2, כתיבת עבודת גמר לקבלת תואר דוקטור לרפואה, 3, סיום בהצלחה של שנת הסטאז', כל אלה מקנים לך תואר של רופא מדינת ישראל עם מספר רישיון וכו' וכו', ואחרי זה מתחיל כמובן, רק אז מתחילים החיים האמיתיים של פרק ההתמחות, שבממוצע זה בין 4-6 שנים, ואחרי זה עוד כמובן עבודה פוריה, אנחנו מקווים, עד יציאה לגמלאות. זה פחות או יותר הסקירה על מה שמצפה לכם מבחינת ההליכים. מילה אחרונה, למה אוניברסיטת תל אביב? או למה בית הספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב? אז ראשית, יש לנו 4 בתי ספר מצוינים בארץ, מהטובים בעולם. כל הארבעה. אני גם חייב לבוא ולומר, לנו יש בחינות הגמר, הן 5 בחינות ארציות, ו5 נושאים מרכזיים. הבחינות נעשות באותו יום, זה כמו בחינת בגרות, באותו יום, באותה שעה, במקומות שונים בארץ. יש סך הכל 4 בתי ספר לרפואה, אולי יהיה 5 בצפון. הבחינות נעשות ב5 מקצועות, בימים שונים, בתאריכים שונים. 5 מקצועות קליניים, וכשאנחנו מסתכלים על תוצאות הבחינות, אין הבדלים משמעותיים בין בתי הספר השונים. כלומר, החתך הוא חתך שבתי הספר השונים, פחות או יותר, הציונים אותם ציונים, ולכן זה רק מעיד שבסופו של דבר, המתקבלים הם מתקבלים ראויים ואין הבדלים גדולים. כך שמדובר ב4 בתי ספר טובים מאוד, עם מעמד בינלאומי יוצא מן הכלל. מה אופייני לתל אביב? ובכן, מה שאופייני לתל אביב, א', זה בית הספר המבוקש ביותר. אנחנו פשוט יודעים שבזה סטטיסטיקות שאנחנו עשינו, פילוחים של השנים האחרונות, שבדקנו מאות ואלפים שנרשמו, כששאלו אותם מה היית מעדיף אם היית תקבל, התשובה היא באופן, ברוב בולט, זה היינו רוצים ללמוד את תל אביב. כששאלנו את הסטודנטים מה הסיבות, אחת הסיבות שהם מציינים, בית ספר עם אווירה מאוד נעימה, יחסים מאוד טובים בין הסגל לבין הסטודנטים, ובית ספר שגם מתאפיין בחדשנות שלו. אנחנו בית הספר המוביל בחדשנות של תוכניות לימודים, תוכניות הוראה, כניסה לחוגים חדשים, קורסים חדשים, הכנסת, אנחנו בית הספר היחידי שיש לו מרכז סימולציות, תל השומר שייך אלינו, ככה שזה שורה ארוכה ששמענו מהסטודנטים. וכמובן, כמו שאמרתי, הצלחה בבחינות. דבר נוסף שמאפיין את הסטודנטים שלנו, הם כשאנחנו מפלחים את הבוגרים, אלה בוגרים שגם הוכיחו הצלחה
בהחלט בולטת ומשמעותית כשהם יוצאים להשתלמויות בחוץ לארץ. ונקבל בעיקר השתלמויות בארצות הברית, אבל גם באירופה. אז התוצר שלנו הוא תוצר שגם מצליח בחוץ לארץ, אבל בעיקר תוצר שבתי החולים היום מחפשים אותו. בתי החולים מחפשים אותו במובן של מתמחים, בוגרי תל אביב ידועים כמתמחים מצטיינים בכל בתי החולים בארץ. בדרום, בצפון, במרכז, ירושלים וכולי. נקודה שלישית שהיא מאוד חשובה, שאנחנו בית החולים עם השדה הקליני הרחב ביותר. שדה קליני הכוונה, החל מאמצע השנה הרביעית, אתם עוזבים את המקום פה, ובקבוצות קטנות, בדרך כלל 5-7 סטודנטים, יוצאים לסבבים בין בתי החולים שימשכו עד סוף השנה השישית. זה מה שאנחנו קוראים החלק הקליני. אנחנו קוראים לזה מיטה, ההוראה ליד מיטת החולה, באנגלית bedside teaching, ולנו יש היום את הריכוז הגבוה ביותר והמגוון ביותר של מיטות הוראה. מיטות הוראה, הכוונה היא מחלקות שמקבלות סטודנטים לצורכי הוראה. יש לנו 6 בתי חולים הגדולים בארץ, כלליים, מרכזים רפואיים כלליים, אני אעבור עליהם, החל מהצפון, בית חולים מאיר בצפון, אגב יש לנו גם מחלקת ילדים שמלמדת בלניאדו בנתניה, בית חולים מאיר בצפון, בתל אביב יש לנו את איכילוב, וולפסון, תל השומר, רבין, בלינסון ואסף הרופא. אלה 6 בתי חולים הגדולים בארץ מבחינת גם המגוון וגם מספר המיטות והחולים והרופאים כמובן. בנוסף לזה יש לנו שורה ארוכה של מרפאות קהילתיות, כמו רפואת משפחה, מרפאות ילדים שאנחנו מלמדים שם, בתי חולים פסיכיאטרים, בתי חולים גריאטרים למחלות זקנה ומרכזי שיקום הגדולים בארץ, כמו למשל בית חולים לוינשטיין. ככה שבסך הכל יש לנו כ-15 בתי חולים, כ-7,000 מיטות הוראה, מגוון והיקף קליני שלא קיים בשום בית ספר רפואה אחר בארץ. אלה הדברים שמאפיינים אותנו, ואלה הדברים שאנחנו מתברכים בהם ומתגאים בהם, כשאנחנו מדברים גם עם מועמדים שרוצים לבוא ללמוד אצלנו, וגם עם קולגים, חברים שבאים לבקר אותנו ממקומות יוקרתיים בעולם. הערה אחרונה, ואז אני נקדיש כמה דקות לשאלות, ואחרי זה הפאנל המכובד ייכנס לפרטים יותר ספציפיים. במסגרת התוכנית הלימודים שלנו, אנחנו, כמו שאמרתי, שמים דגש על 3 אלמנטים, החלק של הידע, החלק של המיומנויות והחלק של ההתנהגויות והערכים, אתיקה. יש לנו גם מגמה מאוד מאוד חשובה בפקולטה גם לחנך דור של חוקרים. חינוך דור של חוקרים אלה הם תוכניות, כי אנחנו מאמינים שרופא חוקר הוא רופא שיש לו איזה ערך מוסף, כי הוא יודע לשאול שאלות ויודע גם לתת את האינפוט שלו, לתת את התרומה שלו לתחומי מחקר שהמדען הבסיסי שיושב רק במעבדה פחות יכול לעשות את זה כי הוא לא מכיר את החלק הקליני. ולצורך זה אנחנו פתחנו תוכניות, אחת מהן היא תוכנית שאנחנו מאוד מעודדים אותה, זה למצטיינים, וזה לאנשים שמוכנים להיות קצת יותר באקדמיה, דהיינו באוניברסיטה, זו תוכנית שנקראת MD, PhD, MD זה תואר דוקטור לרפואה, זה התואר שמקבלים בסוף שנה שביעית, זה תואר שיחד איתו גם מגיע רישיון הרופא עם מספר רישיון, תואר דוקטור לרפואה, מדיקל דוקטור. PhD זה תואר שניתן עבור עבודת מחקר, שזה מחייב הכשרה מעבדתית שנמשכת בדרך כלל כ-3 שנים ונעשית בזמן, במשך הלימודים. לא במקביל, אלא אחרי שנה שלישית ישנה הפסקה, יוצאים למעבדת מחקר. יכולה להיות מעבדת מחקר פה בקמפוס, יכולה להיות מעבדת מחקר מאחד בתי החולים המסונפים, מבלים 3 שנים במחקר במעבדה, מפרסמים עבודת מחקר אחת או כמה שמעניקות תואר PhD, דוקטור לפילוסופיה, חוזרים חזרה בשביל לגמור את הלימודים, ואז גומרים בתואר שהוא תואר משולב שנקרא MD-PhD, תואר שיש בו משמעות ענקית, כי זה גם להיות רופא וגם להיות איש מחקר ברמה מאוד גבוהה. זה גם תואר שהיום הרבה מאוד מקומות בעולם דורשים אותו לגבי התמחויות על, מה שנקרא. התמחויות נוספות, כי זה פשוט אומר שהרופא מגיע גם עם ידע מאוד מאוד משמעותי במחקר בסיסי. אז זאת תוכנית שאנחנו, אתם תשמעו עליה, ובעיקר אנחנו נדבר עליה בשנה ג' למי שיתקבל, מתוך מגמה לאתר מצטיינים שיחליטו לעשות גם איזושהי קריירה אקדמית מחקרית. זה פחות או יותר מה שרציתי לומר לכם. אני מפה לא יכול להבטיח שכולכם תתקבלו, כי כמו שאמרתי, אנחנו מקבלים רק כ-10%, אבל באמת מאחל לכולכם הצלחה בכל אשר תפנו, וגם אלה שלא יתקבלו, זכרו, זה לא אומר שאתם פחות טובים, זה פשוט אומר שלפעמים חסרה 10 נקודה בכדי להתקבל, תוכלו להתקבל במקום אחר, או תוכלו לבחור לאפיקים קרובים שאנחנו יכולים להציע לכם,
כמו יש לנו תוכנית שנקראת מדעי הרפואה, שזה החלק המחקרי של הרפואה, לא החלק הקליני, ועוד תוכניות נוספות שהאוניברסיטה יכולה להציע לכם. אז תודה רבה על ההקשבה, ועכשיו אני פתוח לכמה שאלות. בבקשה, כן. רק שמך ומאיפה אתה בארץ? אתה יכול להגיד באיזה מקום, אנחנו מכירים את הארץ. לבשרת. צומת הקסטל. לא, זה, אני לא יכול לך מספר מדויק, זה מנע אי שם בסביבות ה, הייתי אומר 350, 400, יכול להיות פחות, יכול להיות קצת יותר. זאת אומרת, מוזמנים כשליש. אבל זה יכול להיות פלוס מינוס 50, 70, זה תלוי בהרבה מאוד נתונים של אותה שנה. כן. מאוד, מאוד, מאוד. שם זה אפילו יותר. שם זה אפילו יותר, בהחלט, כי שם זה אנשים שכבר מגיעים, שמגיעים כבר מה זה מחקר בסיסי, כי יש להם תואר בביולוגיה, מדעי החיים. שם, על אחת כמה וכמה, מה שנקרא. בהחלט, אנחנו מאוד פתוחים. אגב, שם, אני כבר יכול לומר, בתוכנית הארבע שנתית, מי שאנחנו מבקשים שאנשים יכריזו על זה כבר בהתחלה, והם יקבלו מלגה כבר מיום הראשון ללימודיהם. ולכן זה מופיע באתר הרשמה לתוכנית הארבע שנתית, תקראו את זה, כן. תודה לשאלה, כן, בבקשה. כן. קרולינה שאלה אם יש לנו שיתופי פעולה עם בתי ספר לחול. התשובה היא בהחלט כן, אבל זה למעשה אפילו לא צריך שיתוף פעולה. אגודת הסטודנטים שלנו חברה באגודת הסטודנטים הבינלאומית, ולמעשה, החל מסוף שנה ג', אנחנו מציבים מדלת, יש אפשרות לצאת במסגרת תוכנית חילופי סטודנטים למקומות שונים בעולם. חלקם אפשר אפילו, אם זה, להכיר את זה כחלק נדרש מאיתנו. למשל, אני, כשניתי בשנה ו', יצאתי וישבתי בלוס אנג'לס ועשיתי שם חודשיים שהוקרו לי פה, שהייתי סטודנט לרפואה. אני בוגר הבית ספר פה. כשאת עוברת לקליניקה אין סימסטרים. כשאת עוברת לקליניקה, אין יותר סמסטרים, את עובדת לפי בלוקים. יש לך X שבועות ברפואה פנימית, Y שבועות בכירורגיה, Z שבועות בגניקולוגיה וכו'. לא, אני לא יכול לפרט כי זה בערך 1,000 כאלה. כן. אבל זה לא רלוונטי כרגע, כן. אני לא שומע אותך. תקום. ודאי, כי אני אמרתי, אנחנו לוקחים את ה-300 שיש להם את הציונים הכי גבוהים. כן. בחינה של מורי, בחינה אישית שאתה בודקים אותך ובוחנים אותך במשך 4.5-5 שעות. בכל מיני סיטואציות. אני לא יודע אם זה יפה, אבל זה המצב. כן. אני לא הבנתי את השאלה. אם זה שונה מסיוד? איזה מין שאלה זו? כאן אנחנו לומדים רפואה, לא סיוד. בוודאי. כן, שאלות נוספות. כן, שלום. אולי תקומי כי לא שומעים אותך. אני דיברתי על בית ספר לרפואה בלבד. כן. אוקיי, אז תודה על השאלה. עוד פעם שם? קרן, תודה קרן מראשון על השאלה. השאלה שנשאלה פה זה על בית ספר, קרן עשתה הבחנה יפה והיא דיברה על הפקולטה. ובכן, תודה על האפשרות קודם כל להסביר את העניין הזה. הפקולטה לרפואה בתל אביב כוללת שורה של בתי ספר, כשבית ספר לרפואה הוא אחד מהם. אנחנו עכשיו, הפורום הנכבד שיושב כרגע באולם, ואנחנו, הצוות שיושב על הבמה, עוסק רק בבית ספר לרפואה ובשתי התוכניות שלו. אנחנו לא מדברים על בתי ספר אחרים.
יש בית ספר למקצועות, יש בית ספר שנקרא למקצועות הבריאות, שזה סיעוד, פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, שאין לנו את הפגישה פה. יש בחדר הסמוך, בעולם הסמוך, יש בית ספר או המדרשה לתארים מתקדמים, שזה לאלה שרוצים לעשות תואר שני ושלישי, שזה לא, אנחנו מדברים פה, ואנחנו לא מדברים על בית ספר נוסף, שזה בית ספר לרפואת שיניים. בית ספר לרפואת שיניים, כרגע אין החלטה אם תיפתח השנה או לא, אני מאמין שההחלטה תתקבל במהלך החודש הקרוב. לכן אנחנו לא מדברים על רפואת שיניים, מדברים אך ורק על שתי התוכניות לרפואה, התוכנית הרגילה שאנחנו קוראים לה שש שנתית, והתוכנית לבעלי תואר ראשון שקוראים לה ארבע שנתית. טוב, יש עוד שאלות? כן, בבקשה. שאלה אחרונה. אני חושב שאת התשובה אתה היית צריך לתת, משום שהדברים דברים מאוד ברורים. אתה רוצה כמה שאתה מדבר על זה, ערב שלם, שני ערבים, שלושה ערבים. זה הרי הדבר ברור. אני חושב שכל אחד מכם, אם אני אתן לו את השאלה הבנלית, ולא תקבלו כזו שאלה, אני מבטיח לכם, אתם לא צריכים להתכונן לשאלה הזו. מה זה רופא טוב? כל אחד מכם יוכל לסרטט ב4-5 משפטים מה זה רופא טוב, ואנחנו עושים בדיוק כמוכם. נכון מאוד? אז אנחנו נבדוק את מספר הקריטריונים. לא יבדק קריטריון אחד, נבדקים הרבה קריטריונים. אבל כל הקריטריונים שאתה חושב עליהם, ואני משוכנע שאתה חושב כמוני, כן. בבקשה? כן, מלגות לדבוני הרב נמצאות במסורה. אתה לארבע שנתית או לתוכנית השש שנתית? המלגות לדבוני הרב נמצאות במסורה. המלגות ניתנות על ידי הפקולטה או על ידי רשויות האוניברסיטה לאנשים נזקקים באמת שיש עדות וכמובן מסמכים שמעידים על קושי כלכלי. דבר אחד ברור, לא יימנעו לימודים, או לא תימנע קבלה על בסיס כלכלי. זה הבטחה אישית שלי. לא יהיה מצב שבן אדם יאמר, אני לא יכול ללמוד משום שאני לא מסוגל לממן את עלות הלימודים ואת מה שיש סביב. אנחנו נצא מגדרנו בשביל לעזור, במידה ונהיה משוכנעים שאכן זה אמיתי. אבל אני לא יכול לומר לך כרגע, המלגות במסורה, זה אני כן יכול לומר לדבוני הרב, מלגות זה דבר שניתן על ידי תרומות, על ידי תורמים, ולדבוני הרב, אפילו הייתי אומר, זה הרע פוליטית ואני לא אומר אותה. איפה, לאן נותנים היום תרומות? כן, אולי באמת, כי אני רוצה שהפאנל ידבר, אני, את, גבירתי האחרונה, איך קוראים לך? קטיה, בבקשה. הנה, תסתכלי עליי. עשיתי התמחות אחת, הלכתי להתמחות שנייה, נהייתי מנהל מחלקה, היום אני דקן. אני מאחל לך להיות אותו דבר, אם תרצי לעבוד קשה וחיים קשים. ההתמחות, החלק היפה ברפואה, זה שאתה כל בוקר מגיע עם פרפרים בבטן. פרפרים בבטן, א', אתה חושש מה קרה במחלקה שלך במשך הלילה שלא היית, האם היו זה קטסטרופות, האם היו זה פספוסים. ומצד שני, פרפרים בלב מהתרגשות ומסקרנות אדירה. זה מקצוע שכל שעה שונה מקודמתה. זה מקצוע שהיום, אני היום בדיוק 34 שנים רופא, ואני מגיע למחלקה, אתמול מגיע למחלקה, מגיע אליי פציינט בגילי שהוא רופא, הוא אפילו לומד בכיתה מקבילה אליי, והציג לי בעיה שאני אף פעם לא ראיתי. בעיה שאף פעם לא ראיתי. וזה החלק היפה. זה למעשה, אני אומר לבנים שלי, זה למעשה כמו שאתה פותר פאזלים ותשבצים בוקר בוקר. וכל יום זה סקרנות מחודשת, כל יום זה התרגשות מחודשת, וזה לא משנה אם אתה רופא פנימי, פסיכיאטר, רופא אוזן גרון או גינקולוג, זה ממש לא משנה. ולכן, התשובה לשאלה שלך, אנחנו כל יום מתפתחים, כי אנחנו כל יום לומדים. ורפואה זה מקצוע שאם אתה יהיה יום, ואני אומר יום, שלא למדת משהו, אם זה על ידי זה שהתעמקת בחולה, או נסעת לכנס, או קראת מאמר, או פתחת ספר, למעשה אתה יכול לסגור את העסק ולסגור את הבסטה ללכת הביתה. לכן, שאת שואלת אותי, מה האופקים? האופקים, למעשה, את יודעת מה זה אופק? כל פעם שנתקרבת אליו ומתרחק. אז יש כל הזמן אופק. תודה רבה לכם. שלום לכולם. אולי אתחיל בנימה אישית.
פרופסור מקורי, הדקן שפוסע כרגע מעדנות החוצה, ופרופסור גידי פרט שיושב פה לשמאלי, שניהם היו חניכיי. אני לא רופא ואני מאוד גאה. אני הדרכתי את פרופסור מקורי, אני לימדתי את פרופסור פרט, ואני ממשיך ללמד. לא הרבה עוד, אבל ממשיך ללמד. Back to reality. אחרי ששמעתם את הדברים האמיתיים, מה שלמעשה אנחנו דורשים מרופא, בואו נרד קצת למציאות, ונראה את התוכנית בצורה, חלק מהדברים כבר נאמרו על ידי פרופסור מקורי הדקן, ואני פשוט רוצה להעלות את הדברים יותר בצורה סיסטמטית. קודם כל נתחיל קצת היסטוריה, לא הרבה. הפקולטה לרפואה על שם סאקלר היא למעשה הפקולטה לרפואה השנייה שהוקמה בארץ. כפי שאתם יודעים, הראשונה הייתה בירושלים. היא למעשה התחילה ב-1964 בשני בתי חולים, בלינסון ותל השומר, והגיעה לקמפוס כאן, למבנה המרכזי שאתם מצד ימין שלנו, מאחוריי, בשנת 73. עכשיו, הפקולטה זה משהו גדול, כפי שהבנתי כבר, הבנתם מפרופסור מקורי, יש לנו בתי ספר, ויש לנו הרבה בתי ספר, ויש לנו הרבה תוכניות. בתי ספר, למשל, לרפואה על שם סאקלר, שזה הבית ספר שאנחנו דנים בו, יש לו חמש תוכניות שונות. יש לו תוכנית שש שנתית שרובכם רוצים לשמוע עליה, יש לו תוכנית ארבע שנתית ל-MD שמיעוטכם ישמע אחר כך מפרופסור פרט, יש לו תוכנית לתלמידי מדינת ניו יורק וארצות הברית וגם קנדה, כלומר יש לנו קבוצה של אמריקאים, אנחנו לומדים אותם באנגלית, הם עוברים פה למעשה ארבע שנים, זה די דומה מקביל לתוכנית הארבע שנתית שתשמעו עליה, מפני שהמתקבלים מארצות הברית הם לאחר קולג' למעשה הם כבר למדו מקצועות, מה שאנחנו קוראים להם פרמד או לפני רפואה. יש לנו תוכנית ששמעתם בפרופסור מקורי, MD-PhD, שבתוכנית השש שנתית לאחר שלוש שנים המצוינים והמצטיינים שרוצים עושים הפסקה למספר שנים וחוזרים אחר כך לאחר סיום לימודי ה-PhD לקליניקה. יש לנו תוכנית משולבת שאני פשוט היא מצוינת כאן כי זאת אחת התוכניות של בית הספר, שהיא משולבת לתואר ראשון במדעי החיים והרפואה, ולמעשה פרופסור אילן עמל הוא המייצג של התוכנית הזו כאן. עכשיו, חוץ מבית ספר לרפואה, יש לנו עוד ארבעה בתי ספר שונים. יש בית ספר לרפואת שיניים, שמישהו פה שאל על רפואת שיניים. יש בית ספר למקצועות הבריאות, מישהו דיבר פה על סיעוד. יש לנו בית ספר לבריאות הציבור, בית ספר שהוקם לפני מספר שנים. ויש לנו בית ספר שקיים כבר הרבה מאוד שנים ללימודי המשך ברפואה. שזה רק אומר לכם שזה סיימתם את הרפואה וקיבלתם MD, לא נגמר בשבילכם הסיפור. יש לימודים שהם לימודי המשך במהלך ההתמחות וגם לאחר מכן, וזה בבית ספר מיוחד שממוקם בפקולטה לימודי המשך ברפואה. ויש לנו עוד מערכת שנקראת המדרשה לתארים מתקדמים, שלמעשה תוכנית ה-MD-PhD משולבת בתוכה. זה לא קשור אליכם. בכל אופן, זה מי שמעוניין בתואר שני ושלישי. יש כאלה שעושים תואר שני במקביל ללימודי השש שנתי שלהם, אם כי זה קצת מסובך. בכל אופן, קיימת מדרשה לתארים מתקדמים. אז זאת המערכת של הפקולטה. וכאן זה פשוט מספר פסקאות שמי שלקח את המסמך שקיבלתם, כתוב פחות או יותר שבית הספר מקנה לסטודנט אמצעים וכלים לדלות את הידע. אתם רואים פה את הדברים שרשומים, ומה שאולי משפט שאולי לא מוכר לחלק מכם, שיש לנו מחויבות לחינוך לרפואה נסמכת הוכחות. מה הכוונה לרפואה נסמכת הוכחות, או באנגלית evidence-based medicine? זו רפואה שנסמכת על מחקרים, ולא סתם מחקרים, אלא מחקרים מוכחים שיש להם הוכחות. ואתם ודאי שמעתם על תרופות כאלה ואחרות שמחכות לאישור כזה ואחר לפני שהן נכנסות לשוק. לא מכניסים תרופה למחלה מסוימת בלי שיש הוכחה ליעילות שלה. זה עובר הרבה מאוד שלבים, ומי שאחר כך בהמשך יעסוק גם בנושא של
מחקר רפואי יבין את הדבר הזה יותר. בכל אופן, אנחנו לא נכנסים למה שנקרא רפואה שלא רפואה נסמכת הוכחות, כלומר רפואה משלימה, כפי שעכשיו מתחילה להתפתח פה שם, היא לא, אנחנו לא עוסקים בה. תוכנית הלימודים בבית הספר לרפואה שמה את הדגש על פיתוח יכולת אינטגרציה, ועל זה תשמעו הרבה, בין הידע הבסיסי שאותו תקבלו בשלוש שנים הראשונות לבין הידע הקליני. והדבר החשוב הוא שבמהלך הלימודים אנחנו מקדישים זמן רב והרבה מאוד אמצעים לחיזוק הקשר בין הרופא לבין החולה והחברה. ואנחנו מתחילים למעשה את הנושא הזה של הקשר עם החברה כבר במהלך השנה הראשונה. זה מה שאנחנו קוראים חינוך רפואי. אנחנו רוצים אתה שאלת מקודם מה אנחנו דורשים מרופא. אנחנו רוצים מרופא דבר ראשון שיהיה בן אדם. או במי שמכיר את המילה ביידיש מנץ', שיהיה בן אדם דבר ראשון. ובמילה בן אדם יש המון. תחשב על זה רגע, יש המון. ואנחנו רוצים שהרופא לא יהיה רופא, אלא קודם כל שיהיה בן אדם, ואחר כך שיהיה רופא. והדגש כמובן, אנחנו רוצים רופא בעל מיומנות, תקשורת, שיוכל לדבר עם הרופאים, שיוכל להיות רגיש. הנה, אתה רואה פה את כל השאלה, הנה יש לך פחות או יותר את התשובה. שהוא יקפיל על התנהגות אתית, שהוא ישמור על כבוד האדם בחולה. והדבר הזה, תהליך הזה הוא מתמשך, הוא נבנה בהדרגה, בכל שנות הלימודי הרפואה, גם בדרך ההוראה וגם בדרך ההתנסות, גם דרך ההתנסות החווייתית. עכשיו, בית ספר לרפואה, מבחינת הארגון שלו, בנוי ממה שנקרא חוגים קדם קליניים, שלמעשה אחראים פחות או יותר על ההוראה בחלק הראשון של הלימודים, לקראת הלימודים השש-שנתיים. ויש לנו פה שבעה חוגים קדם קליניים, אנטומיה, ביולוגיה, חינוך רפואי, מיקרוביולוגיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה. יכול להיות שלחלק מכם המילים לא אומרות הרבה, תתקבלו לבית ספר לרפואה, אתם תבינו הרבה יותר מה המשמעות של כל אחד מהמילים הללו. עכשיו, במקביל לחוגים הקדם קליניים שנמצאים כולם בבניין הסמוך, בית ספר לרפואה מורכב גם מחוגים קליניים. חוגים קליניים שיש 17 חוגים כאלו, יש לכם פה את הרשימה, אני לא אקרא את כולה. עכשיו, החוגים הקליניים לא נמצאים כאן בבניין, אלא מפוזרים למעשה באותם מרכזים רפואיים, באותם בתי חולים שהדקן הזכיר אותם. המנהלה של החוגים הקליניים, כלומר המזכירויות של החוגים הקליניים, יושבות כאן בבניין. כך שמבחינת הסטודנטים, אם יש להם איזושהי בעיה, איזה בעיה תקשורת או כאלה, ניתן ליצור את הקשר דרך מזכירויות החוגים הקליניים שנמצאים כאן בבניין. פרופסור מקורי הזכיר מרכזים ובתי חולים מסונפים. הנה אתם רואים כאן את הרשימה, מרכז רפואי שיבא, רבין, מאיר, איכילוב, בית חולים אסף הרופא, בית חולים וולפסון, שישה בתי חולים פסיכיאטריים, הוא הזכיר גם את שיקומי בבית לוינשטיין, ומרפאות חוט, וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו, בכמה מילים על המבנה של תוכנית הלימודים השש שנתית. אז התוכנית מורכבת למעשה משלוש שנים של לימודים קדם קליניים, כאשר הלימודים נערכים כאן, באולמי ההרצאה כאן, או בחדרי ההרצאה בבניין. לאחר מכן שלוש שנים של לימודים קליניים בבתי החולים שציינתי אותם, ושנה אחת של סטאז', ומה שאתם צריכים לשים לב, אמנם זה כמעט ולא נוגע לאוכלוסייה הנבחרת של המתקבלים לרפואה, אבל יכול להיות מצב שהוא מצב שהוא נגיד קיצון, והלימודים לא הולכים במהלך שלושת השנים כפי שהם צריכים ללכת. אז אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים. אז למעשה יש אפשרות לאחר שלוש שנים כאלה שאין להם ציון משוקלל של 75 לפחות, אותם כאלה וכאלה שלפחות יש להם 60, כלומר בתחום בין ה-60 ל-75, הם למעשה מסיימים את הלימודים לאחר שלוש שנים, והם מקבלים תואר בוגר במדעי הרפואה. עכשיו, המספר של כאלה הוא ממש זניח בשנים האחרונות. לפעמים זה קורה בגלל סיבות אישיות, לעתים מאוד נדירות זה קורה בגלל כישלון בלימודים.
אתם יודעים? אוקיי, עכשיו כפי שהבנתם, המעבר ללימודים הקליניים מותנה בציון ממוצע משוקלל של 75 לפחות בלימודים הקדם קליניים. עכשיו אל תתרגשו, רובם, כמעט כולם, הציון 75 בשבילהם, אלה שממשיכים, הוא ציון מאוד מאוד נמוך. בדרך כלל הציונים, הממוצע נע מ-85 צפונה, כפי שתראו בהמשך. קבלת התואר דוקטור לרפואה או מדיקל דוקטור מותנית בהשלמת כל הלימודים, הקדם קליניים, הקליניים, הגשת עבודת הגמר וסיום הסטאז'. נתחיל עם השלב הראשון, למעשה גם אתם, כל אלה שהולכים לתוכנית השש שנתית, מקבלים למעשה תואר בוגר במדעי הרפואה אחרי 3 שנים. כלומר, מי שגובר את כל השש שנים, למעשה אין לו תואר אחד, אלא יש לו למעשה 2 תארים. התואר הראשון כולם מקבלים, גם אלה שיש להם מעל 75, כולם מקבלים בטקס שנערך בסמולרש, באודיטוריום הגדול של האוניברסיטה, ומקבלים כולם את התואר בוגר במדעי הרפואה, ולאחר עוד 4 שנים, אחר סיום כל המטלות, מקבלים תואר שני למעשה, שהוא תואר של מדיקל דוקטור. כך שכל אחד יוצא למעשה עם 2 תארים. למי שחשוב. השלב הראשון הוא לפי סמסטרים. אם מישהו פה דיבר קצת לא היה לו ברור, אז 3 שנים הראשונות הם שנים שעובדים לפי סמסטרים, כפי שמקובל כרגיל באוניברסיטה, זה שנים א', ב' וג', וב3 שנים הללו יש 2 חטיבות של לימודים. החטיבה הראשונה, שהיא בשנים א' וב', בשנתיים הראשונות, זה מה שאנחנו קוראים מדעים בסיסיים ומבואות. ואילו השנה השלישית מוקדשת למה שנקרא מערכות הגוף. מדעים בסיסיים ומבואות, אתם מבינים, במילה בסיס באים מקצועות כמו, לדוגמה, מתמטיקה, פיזיקה וכימיה, שאותם למעשה הם לא לומדים, נכון? אילן, אם אני זוכר, הם על סמך... מי שלא מקבל פטור חייב את המקצועות האלה בשנה א', יש עכשיו מכינות וקורסים מכינים, ואפשר במהלך, זה אתם תראו בסדרי ההרשמה ובכל הדברים האלה, מי שיש לו פחות משלוש יחידות לימוד ב... אוקיי, כל הדברים האלה, כל הדברים הטכניים האלה, זה מופיע בחוברת. בכל אופן צריך את הבסיס הזה של מתמטיקה, פיזיקה וכימיה, ולאחר מכן אנחנו נכנסים לשנה א', סליחה, לפני זה אנחנו נכנסים לשלב השני, זה אמנם בגדול 6 סמסטרים, אבל זה למעשה 3 שנים, זה לא עובד לפי סמסטרים, זה טעות שלי, בשנים ד', א' וו', ושנה ד' היא שנה המעניינת לדעתי לפחות בלימודי הרפואה, מפני שזאת שנה שמעבירה אותנו מהלימודים הקדם קליניים ללימודים הקליניים. זאת שנה מרתקת שמתחילה למעשה בחלק הראשון של השנה בלימודי יסודות קליניים ראשוניים, מה שנקרא יקר. זה מתקיים כאן בבניין בגישה רב תחומית הדרושה להכשרה ללימודים הקליניים, ולאחר מכן בשנה ד' הולכים ל4 חודשים כמעט למחלקה פנימית. זה הסבב הראשון שלכם, הפעם הראשונה שאתם למעשה נכנסים לעבודה במחלקות, אבל זה לא פעם ראשונה שאתם נמצאים בבתי חולים, כי למעשה ביקורים בבתי חולים מתחילים למעשה כבר בשנה השנייה שאתם הולכים למעבדות רפואיות בבתי חולים. ביקורים בבתי חולים נערכים גם בשנה השלישית שלכם הקדם קלינית, שבמהלך המערכות כפי שנראה יש ימי ביקור בבתי חולים, וחשיפה לחולים למעשה מתחילה עוד קודם, לא בבתי החולים אלא דווקא במשפחות של חולים, כאשר כבר בשנה א' כל אחד מכם נחשף
למשפחה של חולה, אמנם הוא לא הולך לטפל בו כמובן, אבל הוא נחשף יותר לבעיות המשפחתיות, לחוויה סביב הנושא הזה של חולה במשפחה. זה במסגרת מה שאנחנו קראנו לזה חינוך רפואי. הלימודים הקליניים מתחילים בשנה ד', מתקיימים במחלקות ובמכונים של בתי החולים המסונפים לפקולטה לרפואה. כפי שאמרנו, בשנה הראשונה לימודי היסוד וגוף האדם. לימודי היסוד זה כימיות, סטטיסטיקות ויסודות של ביוכימיה, של גנטיקה וביולוגיה מולקולרית, ביופיזיקה ואנטומיה. אנטומיה, למי שיודע, זה למעשה, למי שלא מכיר, זה לימוד גוף האדם. כבר בשנה הראשונה, כבר בשבוע הראשון ללימודים שלכם בשנה הראשונה, אתם נחשפים ללימודי האנטומיה ולמעבדה באנטומיה. והמעבדה באנטומיה למעשה זאת מעבדה שלומדים על גוף האדם, כאשר הלימודים נעשים על גופות של בני האדם. גוף האדם על גופה. וזה מקום שצריך להתייחס אליו בחרדת קודש. כי כל הגופות למעשה הן גופות של אנשים שתרמו בחייהם את גופם למדע. אנחנו מתייחסים לזה בכובד ראש, אתם תקבלו, אלה שיתקבלו, יקבלו הנחיות מתאימות, איך נכנסים למעבדה באנטומיה, איך מתייחסים לגופה בצורה הרעותה והראויה, וכל הדברים האלה אתם תלמדו בהמשך. שנה ב', מבואות. מבואות במדעי הרפואה, כמו ביולוגיה של ההתפתחות, אמבריולוגיה, התפתחות עוברית, מבנה ותפקוד של תאים ורקמות, או במילה אחרת, ביולוגיה תאית והיסטולוגיה, בסיס המולקולרי של המחלות, מבואות בפיזיולוגיה, מיקרוביולוגיה, פרמקולוגיה ופתולוגיה. שנה ג', כפי שאמרנו, זה המערכות. המערכות נלמדות, יש 8 מערכות, לדוגמה מערכת העצבים, הלב וכלי הדם, מערכת הנשימה וכך הלאה וכך הלאה, כאשר כל המערכת כזאת נלמדת בצורה מרוכזת בין שבועיים לשלושה שבועות, תלוי בגודל המערכת, לפעמים 4 במערכות קצת יותר גדולות, ואנחנו משלבים נושאים בסיסיים עם נושאים קליניים במערכת. חלק מהמרצים, חלק ניכר מהמרצים במערכת, הם רופאים שבאים לתת את הנושאים המיוחדים להם במסגרת המערכת המסוימת. ומה שקורה הוא שעם סיום לימודי מערכת, הכיתה יוצאת לחופשה של בין 5 לשבוע ימים, עוד פעם תלוי בגודלה של המערכת, ומתקיימת בחינה. כך שהמבנה הרגיל של הלימודים למעשה נשבר כאן. יש לימודי מערכת, חופשה, בחינה. לימודי מערכת, חופשה, בחינה. זה לא שלומדים 3 מערכות או 4 מערכות, בחופשת סמסטר יש 4 בחינות. לא, המבנה הזה נשבר, זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר יעיל, והסטודנטים אין להם שום התנגדות לצורה הזאת של הלימודים. עכשיו אנחנו למעשה עוברים לחלק השני, ללימודים הקליניים. שנה ד' כבר דיברנו על היקר, יש גם הבחנה פיזיקלית, כלומר אתם לומדים לשאול ולדעת מה לשאול את החולה, מה בודקים בחולה, מה שנקרא אנמנזה, לקחת את ההיסטוריה הרפואית של אותה החולה, מה צריך לבדוק בו כשהוא מתקבל לחדר מיון או שהוא מתקבל לרופא. כפי שאמרתי, יש לנו את הקלאקשיפים, את הסבבים ברפואה פנימית, שזה הראשון, הסבב הגדול והמשמעותי ביותר בחיים של הרופא לעתיד, ולאחר מכן יש לנו את רפואת הילדים. שנה א' ממשיכה עם הסבבים בגינקולוגיה מילדות, פסיכיאטריה, נוירולוגיה, אורתופדיה, רפואה דחופה, כירורגיה והרדמה. יש גם לימודים במה שנקרא כירורגיות על, או מקצועות של הכירורגיה כמו אורולוגיה, חזה לב, כירורגיית ילדים, פלסטיקה ונוירוכירורגיה. שנה ו' ממשיכים הקלרקשיפים ברפואת משפחה, שיקומית, גריאטריה וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו, יש גם, מישהו שאל פה על נושא של קשרים עם מחלקות, יש אפשרות בשנה ו' לעשות מה שנקרא לימודי בחירה או אלקטיבס של 4 שבועות במקצוע אחד בארץ או בחול. אפשר ויש את האפשרות הזאת. יש גם בשנים ה' וו'
יום מרוכז אחד להעשרה, עדכון והעמקת הידע הבסיסי שלהם, מפני שהסטודנטים, לאחר שהם למעשה ניתקו במרכאות את הקשר עם הבניין, עם לימודי הבסיס, הם נמצאים כבר רצים קדימה בלימודים הקליניים. אנחנו בעדינות, במרכאות, מנסים להוריד אותם חזרה לקרקע המציאות, ולהראות להם שיש שינויים והתפתחויות גם במחקר המדעי, ואז הם באים ושומעים בימים מרוכזים, גם בשנה החמישית, גם בשנה שישית, על שינויים והתפתחויות במחקר המדעי, במחקר המדעי הרפואי. בנוסף לכך, יש לנו גם את חובת הגשת עבודת הגמר ושנה הסטאז'. עבודת גמר זה תנאי הכרחי. אפשר להתחיל למעשה אותה יחסית מאוד מוקדם, מפני שכבר בשנה שנייה אתם נחשפים למחלקות קדם קליניות שונות כאן בבניין, ומי שנתפס לנושא מסוים יכול במהלך החופשות בין שנה שנייה לשנה שלישית וגם הלאה להחליט שהוא מנסה לחקור נושא מסוים, והדבר הזה, אם זה הולך ומתפתח והוא כמובן צריך להגיש הצעה, זה יכול להיחשב בו, לחשב לו כעבודת גמר, כך שלא מוכרחים לחכות ולהתחיל את זה, לחשוב עליה רק בשנה רביעית או שנה חמישית. פרופסור אמל פה נותן לי פתק שאומר שמי שעושה תואר שני או PhD במהלך הלימודים פטור מעבודת גמר. טוב, זה, אני מניח שזה ברור. הסטאז' למעשה זה עיסוק ברפואה, יש מגבלה מסוימת, וכשתיכנסו, שתהיו כבר רופאים, אתם תבינו את המגבלה שיש לכם במהלך אותה שנת לימודי הסטאז', אבל חייבים לבצע את השנה הזאת, כי זה מקנה למעשה את התואר MD, הסיום של השנה, ואז מקבלים את הרישיון הנחשף לעסוק ברפואה בישראל. אוקיי, עכשיו, אני יודע שזה נורא מפחיד, אבל הבאתי בכוונה, יש לי עוד כמה דקות ברשותכם, הבאתי את השקף הזה מפני שהרבה מאוד משתעשעים בעובדה שאם באים לאוניברסיטה כמו אוניברסיטת תל אביב, זה נהדר, יש פה דשא, הים קרוב, ואפשר, הפאבים לא רחוקים, ואפשר ליהנות גם, אפשר ליהנות תוך כדי לימודי הרפואה, אפשר. אבל הבעיה היא שכפי שאתם רואים כאן, תקנון האוניברסיטה וגם נוהלי הפקולטה מחייבים נוכחות תלמידים. זה אני, הדבר הזה הוא פשוט copy and paste מתוך תקנון האוניברסיטה ותקנון הפקולטה. יש לכם חובה נוכחות בכל ההרצאות, התרגילים, המעבדות, הקלאקשיפים, הביקורים וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. בנוסף, הם חייבים לעמוד בכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו, יש גם, אתם רואים למשל פסקה של איזשהו פיקדון כספי. אנחנו כבר למעשה משנה ראשונה מחלקים לכל סטודנט מכשיר שמזכיר פחות או יותר את המבנה הזה. הוא נקרא קליקר. קליקר, יש לו צורה כזאת, יש בו מספר כפתורים. הקליקר הוא אישי, ניתן אישי לכל סטודנט. ולמעשה בעזרת הקליקרים התחלנו להשתמש בהרצאות, במערכת הזאת של הקליקרים, לתרגול הסטודנטים ולראות מעורבות שלכם במהלך ההרצאה. איך זה נעשה לדוגמה? לדוגמה, תוך כדי, אחרי מספר שקפים, פתאום מופיעה כאן שאלה מסוימת על הלוח עם 4 תשובות אפשריות או 5 תשובות אפשריות. ואז אני עושה הפסקה בהרצאה, מעלה את השקף עם השאלה המסוימת, וכל אחד מהתלמידים תוך 60 או 40 או 30 קצב זמן שאני כמובן קובע, יש תוכנה שמתכנתת, כל אחד מתבקש ללחוץ על התשובה שהוא חושב שהיא נכונה. וכמובן, מחשב, תוכנה, עניינים, אני מיד מקבל התפלגות של התשובות, מה קורה, האם הסטודנטים הבינו, האם הסטודנטים לא הבינו, והדבר הזה יכול לעזור לי באותה הרצאה, במהלך אותה הרצאה, לשנות כיוון, לשים דגש על דבר אחר ממה שחשבתי בהתחלה לעשות. אז זאת המערכת של הקליקר, זה לא קליקר, אבל זה די דומה לקליקר, ואיתה אתם תתחילו לעבוד כבר בשנה הראשונה. אז אם אתם ראיתם פה את הנושא של פיקדון, הקליקר הוא יקר,
ועליו לוקחים פיקדון שכמובן מחזירים אותו בתום הלימודים. אוקיי, עכשיו האם פחות או יותר אני סיימתי? אם יש לכם שאלות, מישהו יכול לשאול איך כופים את הנוכחות הזאת? יש אפשרות לכפות את הנוכחות, אפשר להעביר גיליון, הקליקר אם אתם רוצים יכול לשמש כאישור לנוכחות בכיתה, מפני שלקליקר יש זיהוי של הסטודנט לפי תעודת זהות, ואפשר לאשש או לא לאשש האם הסטודנט היה נוכח או לא נוכח ביום או בהרצאה מסוימת. האם יש לכם שאלות? כן, בבקשה. מילואים? תראו, רבותיי, לא המשכתי הלאה. כמובן שמילואים, שלא נדע מחלה, שלא נדע סיבות אישיות, כתוב, נכון, אבל בן אדם זה רק בן אדם. מילואים מחוסים כמובן, מחלות מחוסות כמובן, אישורים מתאימים כמו בכל מקום, כמו בכל אוניברסיטה, בעיות אישיות מחוסות, כל הדברים האלה מחוסים. שאלות? כן, בבקשה. מה זאת אומרת, מה קורה בשנה שלה? היא כוללת עבודה למעשה מול חולים. כאשר יש מישהו שמסתכל ומשגיח, ולא רוצים לזרוק ישר את הרופא, לתת לו רישיון, אוקיי, תתחיל לעבוד, אלא רוצים עדיין, יפה, סיימת 6 שנים, גמרת את המטלות שלך בכל הסבבים, עכשיו אתה בוחר לעצמך איפה לעשות את הסטאז', באיזה מקום אתה בוחר, ואז מישהו מסתכל עליך, ובודק אותך פחות או יותר. לא מכשילים, או אני לא מכיר על מקרה של כישלון, אפשר להעיר, אפשר להסביר, לאט לאט הדברים נעשים. עוד שאלות? כן. רבותיי. רק רגע, אם כאלה רוצים לעזוב, נעשה רגע הפסקה קלה. הקבוצה פה למטה. רבותיי, יש למישהו שאלה לגבי התוכנית השש-שנתית, לפני שאני אעביר את זה ל4-שנתית? שש-שנתית? כן. ההתמחות בתחום ספציפי מתחילה רק לאחר הסיום של אותם 7 שנים, אבל כבר למעשה בשנה השישית את יכולה כבר לקחת לימודי בחירה, מה שנקרא לימודים, מתוך הנחה שאת רוצה להיות, לדוגמה, רופאת ילדים, אז את לוקחת לימודי בחירה בשנה השישית במחלקות ילדים. אבל ההתמחות היא רק לאחר סיום כל הלימודים. מכסה מסוימת? סליחה? מכסה מסוימת? יש, כמובן שיש מכסה מסוימת. קודם כל צריכים, כולם צריכים לעשות את הכל במשך 5.5 שנים כמעט. בשנה השישית יש אפשרות של בחירה של מספר שבועות מסוים קבוע, ששם כל אחד רוצה, הולך לפי נטיות ליבו. זהו, אבל זה רק בשנה השישית, לא קודם. עד אז כולם לומדים את הכל. בסדר, אחרי זה? אחרי זה אתה הולך להתמחות, אתה מחליט לאן אתה רוצה ללך. למה ללכת לקיצון? בואו נחשוב חיובי, למה לחשוב שלילי? אתה כן יכול לעשות אותה. אוקיי. אוקיי, רבותיי, אני מעביר את המיקרופון לפרופסור גידי פרט, שהוא ידבר על התוכנית ה4-שנתית. זה באמת מרגש, פרופסור פיין, שבחן אותי, אפילו הצלחתי לעבור את הבחינה בזמנו, אני עכשיו מלמד אצלו בפקולטה. תראו, שאלו למה לבוא לפרופסור מקורי, שדיבר בהתחלה, שאל למה לבוא לאוניברסיטת תל אביב. התוכנית ה4-שנתית היא דוגמה למה לבוא לאוניברסיטת תל אביב. לא תאמתי איתו את השיחות האלה, אבל היא בהחלט דוגמה למשהו חדשני, מיוחד. אני אפילו אצטט לכם, דיברו על כל כך הרבה פרטים. את כל זה אני למדתי בזמנו, פרופסור פיין.
אני רוצה לצטט לכם משהו, אתם יודעים, באתם לשמוע פרטים, אני תכף אגיע לפרטים, אבל אני באמת חושב שזה מציין את הפקולטה לרפואה בתל אביב ואת התוכנית הארבע שנתית. אני אצטט לכם מאמר של פרופסור איליה לייבוביץ' בחזרה למגדל השן, מאמר שהתפרסם בארץ לפני שנה. הוא לא מדבר רק על הפקולטה לרפואה בתל אביב, אבל זה מאפיין את התוכנית הארבע שנתית. יש מוסד אחד היחידי במדינה שעל שערו חקוקה כתובת אחרת, אוניברסיטת המחקר. והכתובת היא, אל ייכנס בשער זה מי שיודע. אכן, בניגוד לכל יתר המוסדות בעולם, שכולם התאגדויות של בני אדם שיודעים, אוניברסיטת המחקר היא מוסד של אנשים שאינם יודעים. מקצועם של אנשי הסגל של האוניברסיטאות ותוכן חייהם הוא החיפוש הנצחי אחרי הידע. אני חושב שזה מאפיין אותנו. פרופסור מקורי דיבר על זה שכל בוקר לבוא למחלקה, לפתור עוד תשבץ ולתת פתרון אמיתי לעוד חולה. וזה החיים שלנו כרופאים. אני אעבור ל... עניין שמעניין אתכם. אז מה מייחד את התוכנית הזאת, שהיא באמת הראשונה בארץ הארבע שנתי לבוגרי תואר ראשון? אנחנו בוחרים אנשים שיש להם כבר השכלה אקדמית ברורה, אנחנו נדבר על התנאים להתקבל, ותראו שזה אנשים שאני מניח שמרביתכם פה בעולם כאלה, שעמדו באיזשהם חובות והחליטו באמת ללכת על ה... זה לא נכון להגיד שזה מקצוע, אם מישהו אמר ככה, לשליחות המדהימה הזאת של להיות רופא, מנהיג, רופא חוקר, ורופא שהוא MD, ורופא שהוא PhD, ורופא שהוא MD, PhD, זה היום יום שלנו, לשאול שאלות ולתת להם תשובות. וזה גם חלק ממה שהציונות של אוניברסיטת תל אביב, זו האוניברסיטה הראשונה שנהנתה לצורך הלאומי הזה, להגדלת מספר רופאים במדינת ישראל. מישהו שאל אם אנחנו מתחשבים במילואים, בוודאי שאנחנו מתחשבים באנשים שהולכים למילואים. זה אנחנו חלק מהמפעל הציוני. אז מה התוכנית לימודים? פרופסור פיין דיבר על הלימודים בשש שנתי. בסך הכל הבסיס של להיות רופא הוא דומה בארבע שנתי ובשש שנתי, שבארבע שנתי צריך לזכור שאתם עברתם כבר, כמו שאמרתי, איקס דברים בחיים שלכם, כולל האקדמיים, ועל זה אנחנו בונים. אז השנתיים הראשונות הם שנתיים של לימודים עיוניים באוניברסיטה, שהשנה הראשונה זה אותם לימודים שפרופסור פיין דיבר עליהם קודם, לימודי מדעי היסוד, אנטומיה, פיזיולוגיה וכן הלאה, אני לא רוצה להלאות אתכם. השנה השנייה זה שנת המערכות, ומקביל לשנה השלישית של לימודי הרפואה במחזור השש שנתי, שבו אתם לומדים את המערכת הנוירולוגית והקרדיו-בסקולרית והריאות ומערכת העיכול ומערכת הרבייה וכל מה שדרוש כמערכת, שיש בו גם שילוב של הלימודים הבסיסיים, לימודי הבסיס, וגם אתם מתחילים להיכנס כבר לקליניקה. השנתיים האחרונות ללימודים הם שנתיים של לימודים קליניים. פרופסור מקורי הזכיר את השדה הקליני הרחב שיש לאוניברסיטת תל אביב, את התחומים שאין להם גבול בחשיפה שאתם יכולים להיחשף אליה, והדגיש את העובדה שהלימודים הם בקבוצות קטנות ליד מיטת החולה, כדי באמת שתחוו את החוויה המדהימה הזאת של הלימודים. שנת הסטאז' היא אותה שנת סטאז' בשש שנתי ובארבע שנתי, ואתם בעצם מתחילים לעבוד כרופאים, ואתם מסיימים את הלימודים שלכם בהגשת עבודת הגמר, גם באנשים שהם למדו בארבע שנתי. תראו, יש פה רשימה ארוכה של תנאי סף להרשמה, נעבור עליהם בקיצור. זה נמצא באתר, ויושב פה פרופסור המל, שהוא יועץ התוכנית, והוא מכיר את כל התנאים על בוריין, ואם תצטרכו עוד עזרה בפתרון התעלומה הזאת של איך מתקבלים, הוא ישמח לעזור לכם. אז כעיקרון תנאי הסף זה בעלי תואר ראשון או שני בממוצע 80 לפחות. וצריך לזכור שאנחנו מקבלים גם מי ששנת הלימודים הנוכחית הנה שנת לימודיו האחרונה לתואר ראשון, ויש לזה פתרון. אתם צריכים לעמוד בהצלחה בשבעה מקצועות ליבה שאני תכף אמנה אותם.
והבחנה למבחן ידע GRE לפי הנושא, וגם על זה אני תכף אדבר. התואר צריך להיות תואר ממוסד להשכלה גבוהה מוכר בארץ ובעולם. זה חשוב, זה לא יכול להיות תוארים ממוסדות איזוטריים, והציון צריך להיות 80 לפחות, ואין בזה פשרות, אין בזה, אמר פרופסור מקורי, זה אנונימי, אין בזה פשרות, הציון צריך להיות 80 לפחות. וכמו שאמרתי לכם קודם, גם מי ששנת לימודיו השנה, זה השנה האחרונה, הוא יכול להתקבל לתנאי, בתנאי שהציון יהיה בסופו של דבר 80. מקצועות הליבה שאתם צריכים להשלים בהצלחה זה ביוכימיה, ביולוגיה של התא וביולוגיה מולקולרית. שוב, זה נמצא באתר. אתם צריכים כל אחד משלושת המקצועות האלה לעשות בהיקף של 4 שסים, ולזה, מה זה שס? יש שוב הגדרה מדויקת בחוברת הרשמה, ובכל אלה בציון של 80 לפחות. אין בזה פשרות. אנחנו בונים את תוכנית הלימודים המאוד עמוסה שלכם, והתוכנית הארבע שנתית, אפשר ליהנות בחיים תוך כדי הלימודים, צריך גם ליהנות בחיים. אנחנו רוצים שתהיו שמחים בחלקכם, אבל התנאי להצליח בלימודים בארבע שנתי זה שיש לכם את בסיס הידע, אתם באים איתו, כי אנחנו בונים את תוכנית הלימודים מבוססת על בסיס הידע הזה שלכם. במיקרוביולוגיה, פיזיולוגיה, גנטיקה וסטטיסטיקה, בהיקף היחסי של השסים בציון 60 לפחות. אז תשימו לב להבדל בין שלושת המקצועות הראשונים וארבעת המקצועות האחרונים, מיקרוביולוגיה, פיזיולוגיה, גנטיקה וסטטיסטיקה. יש כמה דגשים ששוב אני מציע לכם לפני שאתם נרשמים להסתכל ולבדוק היטב בחוברת ההסבר. קורסי הליבה חייבים להיות קורסי מבואות ולא קורסים מתקדמים. שעה זה שעה אחת בשבוע בסמסטר אחד, בקורסים בהם נדרשים 4 שסים, שעה אחת יכולה להיות מעבדה או תרגיל. בקורסים בהם נדרשים 3 שסים, שעה אחת לא יכולה להיות מעבדה או תרגיל. תסתכלו שוב באתר כדי שלא יהיו אי-הבנות. אז זה לגבי תנאי הקבלה, חובות הלמידה שלכם לפני שאתם נרשמים. התנאי הנוסף זה מעבר של מבחן שנקרא Graduate Record Examination, זו ה-GRE. זה מבחן אמריקאי שבוחן את מרכיבי הידע העיקריים שנרכשו במהלך התואר הראשון. קרי, לא מספיק לנו רק הציונים שקיבלתם, אלא אנחנו גם בוחנים אתכם על הידע הזה. שוב, כדי ליצור איזשהו קריטריון שוויוני לכולם, הבחינה מתקיימת באנגלית, וניתן להיבחן יותר מפעם אחת, אם כי אני מניח שהנרשמים השנה ייבחנו פעם אחת. צריך לזכור שבזה זה לא מותנה באוניברסיטת תל אביב, אלא באמריקאים, והמועד הבחינה הוא 12 לאפריל 2010. המועד האחרון להרשמה הוא 26 לפברואר, חצות שעון ארצות הברית, אני מזכיר את זה. באמריקה גם אין הנחות. ואת הציון אתם גם, יש מועד מוגדר, 21 למאי 2010, אתם צריכים לקבל את הציון. גם הפרטים האלה יש באתר התוכנית, ואז אנחנו נכנסים להליך המיון והקבלה, שדיבר עליו פרופסור מקורי, מי הוא הרופא שאנחנו חושבים, מי הוא הרופא שאתם מאמינים, מי הוא הרופא שהציבור מאמין, מה הדמות הרופא. ובעצם תהליך הקבלה מבוסס על זה, על שאלון ביוגרפי על הנתונים שלכם, על מבחן הידע של ה-GRE ומבחן חשיבה. ואחרי שעוברים את שלושת השלבים האלה, עוברים למבחני האישיות במרכז הערכה, מה שדיברנו על מור, והשלב השלישי זה באמת התחרות הסופית על המועמדים. התחרות היא לא פשוטה, היא קשה, יש לנו מועמדים מצוינים. דיבר על זה כבר פרופסור מקורי, שלפעמים ההבדל בין להתקבל או לא להתקבל הוא פסיק של נקודה, אבל בהחלט אנחנו גאים במספר המועמדים ובתנאים, באיכויות של המועמדים שלנו.
וואו, זה, אני חושב שזה עוד לא הזמן, אבל צריך לזכור, אין ועדת עירורים, אין ועדת חירוגים, זה מתחיל לא טוב, לא ב-NN, יש לנו מועמדים מצוינים, נורא קשה לבחור, ואנחנו בוחרים את מי שעומד בהצלחה בכל התנאים של התוכנית. אני חושב שזה המסר החשוב. השאלון הביוגרפי זה משהו שתצטרכו להתמודד איתו, זה שאלון שממולא באמצעות האינטרנט. השקענו בזה הרבה עבודה ומחשבה איך למלא את זה כדי לקבל את, באמת את מרב המידע עליכם, וצריך לזכור שיש בו גם חלק, כמובן פרטים על הביוגרפיה שלכם, פעילות חוץ לימודית וחברתית, אפרופו מי זה הרופא שאנחנו רואים אותו כרופא האידיאלי, זה ברור שזה חשוב הדברים האלה. אנשים שהיו חשופים למחקר כמוכם כמועמדים לתוכנית הארבע שנתית, ואנשים שהיו חשופים למערכת הרפואה, והשאלון הזה ממולא ביום הבחינות באוניברסיטה. אני רואה שיש פה כבר אנשים שהבינו שהם לא יעמדו בכל הבקשות האלה. מבחן החשיבה דומה קצת למבחן הפסיכומטרי שבוחן חשיבה אנליטית, ניתוח נתונים ומידע ויכולת הסקת מסקנות. התאריך הוא 16 לאפריל 2010. תשימו לב בחוברות שלכם ובאתר של התוכנית לתאריכים, אי אפשר לחרוג מהם. וזה באמת חבל יהיה לפספס את התוכנית בגלל חוסר המידה בתנאים האלה. מרכז הערכה, דיברו עליו קודם, על המור, אני לא אחזור על כל מה שדיברו, זה בהחלט פקטור חשוב בציון שלנו, וצריך לזכור עוד כמה דברים. מועמדים חוזרים שנרשמו לשנת הלימודים תשע"א יוכלו לגשת שוב למבחני הקבלה למעט מילוי השאלון הביוגרפי, והם צריכים להיבחן שוב ב-GRE, במבחן החשיבה ומבחן המור. וכמובן לימודים עולים כסף, צריך לזכור אלה שלומדים, שכר לימוד הוא זהה ללימודי תואר שני, וזה נקודה חשובה כי זה מציק אחר כך לסטודנטים, והלמידה היא בהחלט למידה שדורשת מחויבות, זה למידה, הרבה למידה בפקולטה, הרבה למידה עצמית. אנחנו מצפים להוציא מהמחזור הזה של הארבע שנתים, מהלימודים האלה, באמת את האנשים שיובילו את המערכת הרפואית במדינת ישראל. בתוך הארבע שנתי יש אנשים שיש להם תנאים, או נגיד ככה, יש להם פוטנציאל יותר גבוה לעשות את התוכנית MD-PhD. זה תוכנית יוקרתית בתוך הפקולטה לרפואה, ובתוך השש שנתי ובתוך הארבע שנתי. הקבלה לזה, שאנחנו מאוד מאוד מעודדים אותה, מותנית כמובן באיזשהו רעיון אישי, ועדת קבלה ומכתבי המלצה, וצריך לזכור שלאור העובדה שאנחנו מעודדים את זה, בין היתר מהסיבות שפרופסור מקורי דיבר עליהם קודם, יהיה תגמול כספי או אחר, אבל יהיה תגמול כספי בוודאי. התגמול האמיתי הוא היכולת שלכם להתקדם אחר כך במערכת לכיוונים הרבה יותר רחבים מאשר המסלול הרגיל. לא קל להתקבל את זה, לא קל לעשות את זה, אבל שווה לעשות את זה. המועדים החשובים יהיה לכם, הזכרתי אותם, אני לא רוצה להלאות אתכם, ואני מאחל לכם בהצלחה. יושב פה פרופסור המל שהציגו אותו קודם, הוא מכיר לפרטי פרטים את התוכניות השונות שמהם אתם רוצים להתקבל. אם יש לכם שאלות אליי או לפרופסור המל, נשמח לענות. זה משמח אותי כי זה הפעם הראשונה בכל היום הזה שלא שואלים שאלות. אז לא שההסבר שלי היה יותר טוב. אף אחד לא הבין אותך. בבקשה, נתחיל מהסוף. רק תגיד, כמו בהתחלה, א', דבר בקול רם כי לא ישמעו אותך, ותגיד מה שמך. היה הסבר, אני דיברתי עכשיו על הארבע שנתי, מסתבר שגם רופאים שלומדים בשש שנתי צריכים ללמוד לחשוב.
זה גם קיים. אבל אני חושב שבשש שנתי יש את המבחן הפסיכומטרי שהוא תנאי לקבלה, אז זה המקבילה. רגע, נלך מהסוף להתחלה, אז יהיה רק את שמך, בבקשה. הקבלה תהיה כבר מהשנה הראשונה בוועדת הקבלה. המסלול, השנתיים הפרה-קליניות תהיינה שנתיים זהות יחד עם התוכנית הארבע-שנתי, יחד עם המסלול הארבע-שנתי. מדובר על ה-MD-PhD במסלול הארבע-שנתי, את שואלת, נכון? אז השנתיים הראשונות תהיינה זהות, אחרי זה תהיה הפסקה שבה תסיימו את מסלול ה-PhD שלכם, ואחרי זה תחזרו למחלקות הקליניות. זה בגדול. לפרטים, לא עובדה שזה לא מעניין את כולם, אני אשמח לדבר איתך אחר כך ולהסביר למישהו מעוניין, ושוב אני אומר, אנחנו מאוד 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 מודדים את זה. מסתבר שלא הסברתי טוב, כי יש יותר שאלה. בבקשה. כעיקרון מקבלים כל תואר מהאוניברסיטה, בתנאי שאתה עומד בכל דרישות הליבה האלה. מה למדת? אוקיי. אנחנו לא מקבלים עוד מי שלא עשה תואר ראשון. זה עוד לא. אין תואר כזה. כן. שכר לימוד, תסתכל בחוברת, זה משתנה על פי המנהלות, אבל זה שכר, תסתכל על שכר לימוד של תואר שני, לאלה שעוד לא עשו תואר ראשון. בסדר, בסדר, קצת הומור, יש גם הומור בפקולטה. בואו נלך מההתחלה לסוף עכשיו, כי קופצים לי באמצע, בבקשה. פרופסור הנמל יענה לך את זה. אנחנו בדקנו בכל המוסדות להשכלה גבוהה בארץ, מתי אתה רואה כאן לא מועד ב' של סוף סמסטר שני. אם אתה עד אותו תאריך פרטים לנהל את הציונים, מתי אתה עמד את זה? אנחנו מעוניינים, יש לנו בשנה השנייה עכשיו כמה אנשים שגמרו מדעי המחשב והגיעו משם לתוכנית. אנחנו בהחלט מעוניינים ליצור דייברסיטי באנשים שהתקבלו בתוכנית הזאת. כן, בבקשה. שמך? יובל. בבקשה. אוקיי, ברור לי. מה שאנחנו עושים, כל מוסד להשכלה גבוהה במדינת ישראל, בסוף התואר, מי שעושה תוכנית, נותן מבצע הסופי של התואר. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מכירים בתחילה של אותם אותו מוסד, מה שהוא נתן לך. זאת אומרת, אל תבוא עלינו עם ציון 60 בתנ"ך ו-60 בכימיה. בסדר? אנחנו, מה זה הציון הסופי שתפסו בגיליון, אחרי שהמוסד עשה שכלול של כל הסופים. אין הבדל בין תואר במדעי הרוח ומדעי החיים, אם זאת השאלה. אבל יותר קשה אנחנו מניחים לעמוד במקצועות הליבה. כמו שאמר לך, אנחנו מעודדים דייברסיטי. ומה למדת לתואר ראשון? אפילו אתכם אנחנו מסכימים לקבל. שם, שם. לא.
תראו, זה בית ספר לרפואה בסופו של דבר, והתוכנית בנויה ככה שבעצם ההשתתפות, כמו שאמר פרופסור פיין, היא מאוד מחייבת, כי זה נבנה בלוק על בלוק. אז בהחלט הלימודים הם כחטיבה אחת. בבקשה. שם, תעמוד שיראו אותך חברים שלך. יש, אם תיכנס לאתר של ה-GRE, יש שם סילבוס מפורט. בהחלט כן. אנחנו, תראו, אנשים למדו באמת דברים שונים, וזה עונה על עניין הפטורים בהמשך. אנשים שלמדו אותו דבר לא היו מחויבים במהלך הלימודים באותו קורס עם הסילבוס זהה. זהה. אנחנו הגעתי עם ראש המקצוע שם, עם פרופסור צבי בליק, להסכם מהם המקצועות שדעבים את התמגיל לכל מקצוע. בסדר? ולפי אותו תמגיל אנחנו מסתכלים. זאת אומרת, אתה צודק, אתה צריך שם הווירולוגיה ומיקרוביולוגיה, שבאוניברסיטת תל אביב, הווירולוגיה שם הוא קורס בחירה וקורס חובה או מיקרוביולוגיה. אני, אם יש שאלות פרטניות שלא מעניינות כל הפורום, נענה עליהן בנפרד. בבקשה. כן, בהחלט, בהחלט, בהחלט כן. כן. שם. אפילו משם, כן. יש לנו תלמידים שגמרו שם. זה מותנה בתוכניות, ושוב, פרופסור המל הוא המומחה הבינלאומי לעניין הזה. כי יש, תראו, אנחנו, באמת, התחרות היא מאוד גדולה, ואנחנו מעוניינים לקבל את הכי טובים. בארצות הברית יש הרווארד ויש כל מיני דרגות. אז אנחנו בוחנים את תוכניות הלימודים מכל מקום. בבקשה, שלוש שאלות אחרונות, בבקשה. אנחנו כרגע מסיימים את השנה השנייה, או באמצע השנה השנייה של המחזור הראשון, כי יש לנו שני מחזורים פעילים כרגע, אחד בשנה הראשונה ואחד בשנה השנייה. שמאוד מצליחים, אנחנו גאים בסטודנטים שלנו, אנחנו גאים במורים שלנו. יש דברים שאנחנו לומדים תוך כדי, מתקנים, אבל בהחלט הכנסנו כמה חידושים ברמה בינלאומית בתוכניות ההוראה. אז אתם תחשפו לזה, אלה מכם שהתקבלו לזה. הלמידה, אני שוב חוזר, זה הזמן, הארבע שנים האלה, הן יותר קצרות, הן יותר קצרות מהשש שנתי בחשיפה של הסטודנטים. הלמידה היא מחייבת, היא לא פשוטה, היא קשה, אבל כל אלה שהתקבלו לתוכנית עומדים בזה בצורה יוצאת דופן. בשנה הראשונה לומדים 63 סטודנטים ובשנה השנייה 60. בבקשה. כן, בהחלט. תראו, ציונים זה בעייתי, זה כל אחד ואמנותו או האמונה שלו. ואנשים שיוכיחו הישגים, גם אם זה לא יעמוד בדיוק בציון במספר, הרי אתה לומד להכיר את האנשים, אנחנו מלווים את הסטודנטים באופן מאוד צמוד במהלך השנתיים האלה. ובהחלט אנשים שיוכיחו הישגים, ראויים, גם אם זה לא יעמוד בדיוק בציון הזה, יתקבלו לתוכנית. חברים, בהצלחה, נתראה בתחילת אוקטובר.
לי? כן. כן, בשאלון הביוגרפי זה דרך כלל. בבית מי קבלה במבצע של התארים. אני שתמדתי מדעי הצמח תואר ראשון, וזה דבר כלל. השאלה איך אני יכול לעבור את ה... איזה יופי. בטח. אני עושה את תושי המשפטים. תושי המשפטים.